טוב, הבה נשמע אם כן היצירה הבאה שאתה ביקשת להשמיע לנו. ובכן, כדי להישאר באווירת החג הגאולה המתקרב ובא עלינו לטובה, ולקראת ימי הספירה, הייתי מבקש להשמיע משהו מתוך הלחנים שלי. בדרך כלל הושפעתי רבות בהלחנת פרקי תפילה על ידי אבי החזן, ישראל שטרן, זיכרונו לברכה. גם בקטע זה, אשר אשמיע מיד, הוא הטביע חותמו, ובפרט בחלקו הראשון של הפרק. הנה התפילה, ריבונו של עולם, מתוך ספירת העומר, עם מקהלת בית הכנסת הגדול בירושלים, בניצוחו של אלי יפה. הקטע הוקלט דרך אגב בקונצרט פומבי בתיאטרון ירושלים לפני שנים אחדות. יפה, אם כן, ספירת העומר, חזן משה שטרן. Away.
ספירת העומר, החזן משה שטרן, יצירתך ויצירה של אבא שלך. כן, מלווה כאן? מלווה כאן קודם כל המקהלה של בית הכנסת הגדול בירושלים, עם אלי יפה, וכמובן על יד האורגן ריימונד גולדשטיין.